אנחנו תוך חצי שעה נקבל תשובות. צריך לקבל צעת החברים. לא, לא, בסדר, עוד לא החליטו כלום. תוכלו לשם, חברים. בואו תלכו ברגע שיהיה להם מה להגיד, יספרו לכם. אני אבוא אלייך ואני אגיד לך. אני צריכה דוברת רוסית. יש מצב שגם נגיד להם. יאיר. יש לה כדורים, אולי מישהו יעזר לה. תן, תכזי שונה דה פפס טבלטי זברה. לא עושים כדורים כרגע, לא עושים כדורים כרגע. אני לא יודעת כי יהיה טבלטי כזה. נהיה, נהיה, נהיה. רגע, ניפלו לכם. אם יצטרכו כדורים. הרבה כדורים. את מדברת רוסית כבר יפה. בבקשה, יותר חשוב. הרבה כדורים. תגידי לה. תבדוק מה קורה פה. אנחנו עכשיו בודקים את הבניין. אם יחליטו שמפנים, ייתנו לך את הכדורים. ייתנו לכם את הכדורים. אבל עכשיו... רגע, רגע. אנחנו חייבים להיות סבלניים. בסדר? זה הכל צצני במסקזות. במסקזות. אני עכשיו טבלט, כי אין לו שנוזיאת. הם צריכים עכשיו את הכדורים, הוא אומר. אנחנו נביא את הכדורים. אנחנו נביא. חיוק. בסדר? גברת צריך כדורים. איזה כדורים? את יכולה לשאול אותו איזה כדורים עכשיו? מי גר איתה? איזה כדורים?